זאתי, לוחצים על היד. מבקשים, אם הוא בהכרה, שיעשה אגרוף. יופי. עכשיו, לא פותחים וריד אם לא ראיתם אותו. לא הרגשתם אותו, אל תפתחו. חבל סתם להתעלל בבני אדם. פה יש וריד קצת בעייתי. אומרים לך ישר. הנה, פה מצאתי וריד בהרגשה, למרות שזה נראה טוב, אבל הוא מעוקל בסוף. פה יש לי וריד בהרגשה, אני אכנס אליו. אז זה נראה מה... ואינפלון. לא, אני עוד לא מכניס אותו. ואינפלון. תסבר על הוואינפלון. כנפיים. לא always, כנפיים של ואינפלון. פותחים אותם, בסדר? פתוח. לא נוגעים במחט, בשום אופן. לא מחזירים על הפלסטיק. יש לנו פה פלסטיק, שיפוי פלסטיק וצינורית ברזל. הצינורית ברזל היא בשביל ההחדרה. ברגע שסיימנו את ההחדרה, כל החלק הזה מושכים אותה החוצה, עוד מעט נראה לכם, ואחרי זה זורקים. הנה, ספנג'טה פתוחה יש לך שם. אין כאן פח מחטא. זה החדש? מה זה מחדש לישר? איפה? הפלסטיק הזה. מחדש הוא לא יכול לקרוא אותך. משתמש מחדש בשבילה. מה זה מחדש לישר? רגע, שנייה, תראו. אתה בא, מכניס, רואים את הכפית? יש תכפית. זהו, עכשיו אפשר להידקר. יפה. עדיין פח מחטים כמובן, עכשיו אפשר להידקר. החדשים, מה שנשאר אצל החולה כמובן. אוקיי. זה בשביל עצמוני כמו שקרה לו. פרוג'טה, חבר'ה, בתנועה סיבובית, פעמיים, הלאה. עשיתם את זה, עוד פעם תמצאו את הווריד. יש לנו וריד פה, בסדר? עכשיו ככה. שים את היד השלוחה. בסדר. אוקיי, פתחנו את הכנפיים. פתחנו את הכנפיים. עם האצבע הזאתי מותחים את האור ועוד פעם מגיעים לווריד בתנועת החדרה כזאתי. בסדר? יש לי דם בכוסית, בסדר? אני בתוך הווריד. אחד, מושך אחורה. אוקיי, סיימנו. שמים פט גזה מתחת, שלא לנו בלגן פה. קצת מרימים, מקבים. איפה זה שלי? דבק. פותחים? לא, זה מקום קצת כואב. בסדר, אין לי מקום אחר. יפה מאוד. זהו, עזוב את המתיחה, אתה רץ החוצה. אז איך זה 5 חודשים? אתה רוצה עם כל הוואם שלנו. רגע. לא, אל תחזיר, אתה לא יכול להחזיר. תכניס את הפוליטין רק, עזוב את המחט. אוקיי. תכניס את הפלסטיק עצמו רק. מה זה? בסדר, תכניס את הפלסטיק. תביאו לו פת גזה. יש לך קינג קטנה. לא נורא, קורה. אבל כמה אתה לי את הווריד. הפלסטיק בסוף יתקם, בגלל שהוא הוציא יותר מדי. אל תיגע במחט, רק תכניס את הפלסטיק. יפה מאוד. כל הכבוד. דוד הכי טוב, אה? אין עליך. אני עליי לא עושים. יש לי בעיה. אבי לא כמוני. בשלב טופאפר. אבי שקט. רגע. הכניס את זה ברכות, חבל על הזמן. הרג אותי ברכות, באמת? לא, באמת. זה, תרלוב, רגע. תכניס את הפלסטיק. לא להקם, לא להקם. בסדר. סגור. יאללה, עכשיו אני. מצוין. סגור את הפקק קצת, לדעתי. זהו. עושה לו עוד איקס, נראה שסגרת